חיפה, קהל קדוש, ערב טוב, בעזרת השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה כולו מוקדש היום לעילוי נשמת רפאל בן סוליקה, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, בגן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, משפחה יקרה, אומרת הגמרא הקדושה, היה צדיק, קראו אותו רבי ינאי. אומרת התורה, ככה מביאה הגמרא, מעשה ברבי ינאי שהלך בדרך, וראה אדם משופע ביותר. על שון הגמרא, הכוונה היה משופע ביותר, הכוונה היה לבוש בצורה של איזשהו משהו גדול, כן? היום שרואים איזה מישהו מכובד, אז הוא לבוש במותגים מכובדים, שרואים כביכול רב מכובד, אז הוא גם לבוש בבגדים מכובדים. הגמרא אומרת, עד כדי כך שהמתנות כהונה כותב, אומר, הוא לא היה סתם משופע. הוא הלך עם בגדים של רב גדול. אני, שאתה רואה את מרן, ואתה רואה היום את הבן שלו, עם האתרת זהב והגלימה, נכון? ככה אומר רבי ינאי, ככה ראיתי מישהו שאני לא מכיר. זה לא כמו היום, יש וואטסאפ, יש טיק טוק, יש יוטיוב, זה לא היוטיוב הזה. זה היה, אם אני מכיר אותך, מכיר, אם לא מכיר, לא היה תמונות, לא היה כלום. הלך מישהו, לא יודע מי זה בפנים, אבל מה היה, נראה רב גדול. אומרת הגמרא, ראה אותו רבי ינאי, ולרבי ינאי היה כבוד לתלמידי חכמים. הוא היה רואה תלמיד חכם, רב עצום, בן תורה, מזכה הרבים, מישהו, ישר היה מה עושה, אומרת הגמרא, גדול למכניס אורחים, הוא מאכילם בביתו, נותן להם ללון, ונותן להם אשל, אכילה, שתייה, לינה, זה היה רבי ינאי. כמו הדורות של פעם, היום יש את זה גם, אבל מעט יותר לצערי. בעלי הבית ישנים על הרצפה, כל האורחים על המיטות של הילדים ושל הזוג. הכנסת אורחים. אומרת הגמרא, רבי ינאי מכניס אותו, את הצדיק הזה, הגדול הזה, ואומר לו, צדיק שלי, אכול ושבוע, תאכל ותשבע. תקשיבו, אתם לא תאמינו למה שאני אומר לכם. אומרת הגמרא, ישב אצלו אותו אדם משופע, אותו צדיק, אכל ושבע. אומרת הגמרא, סיים את הארוחה שלו, ולא הייתה סתם ארוחה, רבי ינאי הביא לו ארוחת מלכים, כי יד המלך. אמר לו רבי ינאי, אכול, אתה אכלת. השתבח שמו לעד, גם שתית. דבר תורה, לא תגיד. אמר לו, איזה דבר תורה אתה רוצה? אמר לו, איזה משהו, אני יודע, תן לי איזה חידוש יפה, איזה וורט. אמר לו, דבר תורה מכילה ממך, איני יודע. אני לא יודע דבר תורה. אמר לו, בסדר, מה לא? משהו מהפרשה של השבוע, אמר לו. אמר לו, אין לי מושג על פרשת השבוע, אמר לו. אמר לו, רבנו, מה אתה? מה, ענבה יתרה אולי, משהו? תן איזה, אתה יודע מה, משהו, אני יודע מה, תן איזה משהו, אני יודע, תן לי איזה חידוש. מה, פסוק יפה, משהו. מי שאוכל תורה על שולחן ולא מדבר דברי תורה, כאילו אכל על זיו, חס שלום, מה אתה? אמר לו, איני יודע. אמר לו, טוב, אם אתה לא יודע, אולי תביא איזה, אני יודע, משהו. לא יודע, תפילה. אמר לו, להתפלל גם איני יודע. אמר לו, טוב, בסדר, אתה יודע מה? אם ככה, בוא נברך ברכת המזון. אמר לו, מה זה? מה זה ברכת המזון? אמר לו, ואכלת, ושבעת, וברכת. אמר לו, עזוב אותי, ברח. אמר, שנייה, ברח. זה לא ברכת, זה ברכת, לא ברכת. אמר לו, רבי ינאי, הלכי ותוראי, ואותה לשמוע אני רוצה. אני יודע שאתם שגעו את עכשיו ענב, הענבה נגמרה פה. אנא ממך, חיבתי אותך כיד מלך, דבר דברי תורה. אמר לו, בי נשבעתי, אני לא יודע על מה אתה רוצה. אין לי מושג מה אתה רוצה, לא יודע תורה. אומרת הגמרא, כעס עליו מאוד, למה? עבד עליו יעני. אומרת הגמרא, תפס בבגדו, הרים אותו, ואמר לו, תקשיב לי, אתה ששיקרת אותי במלבושים שלך, תראו, אני קורא לכם לשון הגמרא, אומר לו, אמר לו, למה ככה מלבושך?
אפילו אמר לו מילים קשות יותר. אמר לו שכך הטעת את רבי ינאי, כך הצלחת להטעות אותי? איך הטעת אותי? הורה, אומר את הגמרא, הרים אותו ואמר לו, ככה עשית לי. הבאתי אותך לבית שלי, אכלתי אותך, חשבתי את איזה גברה רבה. הטעת אותי. אמר לו, תלוי, ההוא עם הבגדים. אמר לו, מה, אני אמרתי לך להכניס אותי? אני אמרתי לך להאכיל אותי? אני אמרתי לך, תארח אותי, ביקשתי, אתה אמרת לי, בוא באתי. מה, אתה תגיד לי איך להתלבש? היה פורים, מה אכפת לך, מה? אני לא ראיתי, מה, אין, מה, יש מעט, אתה יודע כמה אנשים יש מחופשים לחרדים והם נוכלים? כמה אנשים עם כיפה לא בני אדם? אתה יודע כמה יש אנשים עם כיסוי ראש ואין לה כיסוי בפה שלה, החצופה הזאת? אתה תגיד לי איך להתלבש, אני אמרתי לך, מי אני? ראית אותי לבוש, הכנסת, מה אני? תוריד אותי. אמר לו חצוף שכמוך, הטעת אותי, אבל דע לך, יש לזה סיבה. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, שתגיד לי, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לי בדעתי לתת לך סעודה כזאת ואתה כלומניק. לא יכול להיות. טוב, תורה אתה לא יודע, מה אתה יודע? אמר לו, כלום. אמר לו, טוב, אתה יודע מה, אתה לא יודע, מה טוב עשית? אמר לו, כלום. אמר לו, אין דבר כזה, יש משהו שעשית שגרם לי לארח אותך אצלי בבית. אתה לא יודע מי אני? לא. אצלי לא כל אחד נכנס. אמר לו, תוריד אותי, תוריד אותי. אמר לו, בתנאי שתגיד לי מה טוב עשית. אומרת הגמרא, אמר לו, אגיד לך, אבל תוריד אותי. אמר לו, בתנאי שתגיד לי. אמר לו, אני אספר לך, אני אגיד לך את האמת. דברים טובים לא עשיתי. אבל בחיים שלי, מי שרצה לריב איתי, לא רבתי איתו. בחיים שלי לא הסכמתי לריב עם אנשים. תמיד אמרתי להם, אתה רוצה לריב? לא איתי. רוצה להתווכח? אין סיכוי. אמר לו, אצלי מעלת השלום לפני הכל. אני לא רב עם אנשים. אפילו תדבר עליי רע, תלכלך עליי. אני לא אגיד לך למה דיברת. זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא. לריב איתך אין סיכוי. הוריד אותו לאט לאט, אמר לו, רגע, אל תוריד, יש לי עוד משהו טוב שאני עושה. אמר לו, מה? אמר לו, ואם אני רואה שני אנשים רבים, אני רץ ראשון להוריד ביניהם את הריב והמחלוקת. ואם אני רואה שהם סוכסכים, אני הראשון לעשות שלום. אין דבר כזה, אנשים רבים ואני אשב בצד. הוריד אותו, לקח לו את הבגדים, ככה ניגע בו, ביקש ממנו סליחה, נשק לו את היד. אמר לו, תקשיב, ראוי אתה לשים בגדים ולהתפאר בבגדים של גברה רבה. אתה צדיק אמיתי. ראוי אתה לאכול אצל רבי ינאי בבית. נתן לו מאכל מהדרך ושלח אותו. מפה אומרת הגמרא, כלל גדול ביהדות. תדעו את זה כולכם פה, כל אחד ואחד. כלל גדול ביהדות. אולי אתה לא צדיק, אולי אתה לא יודע תורה, אולי אתה לא יודע להתפלל ולברך. אין לך מושג איך נראה הגמרא, איך היא מחולקת. אין לך מושג בפרשת השבוע, אתה אפילו לא בירכת ברכת המזון. אבל אם אתה אוהב שלום ורודף שלום, אומרת הגמרא, ראוי אתה להיקרא צדיק גדול, צדיק יסוד עולם. אם את עושה הכל, לא לריב עם אנשים, אם את עושה הכל למנוע, לא להתווכח עם אף אחד בחיים, אם את עושה הכל, לא לסכסך ולהסתכסך, אומרת התורה את קדושה בעיני הקדוש ברוך הוא, ואם את רואה שניים מסוכסכים, ואת עושה ביניהם שלום, ראויה את להיקרא רבנית קדושה בישראל. זה שהיא רבנית, זה לא אומר שהיא רבנית. זה שהיא אוהבת שלום ורודפת שלום, זה הרבנית מספר אחד בעולם. זה מי שהקדוש ברוך הוא אוהב. דו לכם, אנחנו בדור, משפחה יקרה ואהובה, אני בטוח שלא אצלכם אהובים שלי. אבל אנחנו בדור כזה, שהשלום כל כך רחוק מאיתנו. השלום כל כך לא נהיה אהוב אצלנו, תסלחו לי, אולי לא פה, כן? אבל אנשים היום, זה לא רק שלא רודפים שלום ואוהבים שלום, הם בורחים מהשלום ושונאים שלום. אתה רואה את זה במדינה שלנו. אתה רואה את זה במשפחות היום. אתה רואה אנשים שלא משנה מה יקרה להם. ותסלחו לי, השם עדי, לא נכנס לפוליטיקה, לא מעניין אותי פוליטיקה. נכוויתי מהפוליטיקה הזאת מספיק, לא רוצה לשמוע עליה ולדבר עליה. אבל היום תראה לאיזה מצב הגענו. אם תשאל אנשים, מה אתה מעדיף? ביבי מת או סינואר מת? יגיד לך, אני מעדיף ביבי מת. תראה לאיזה מצב הגענו.
מה אתה מעדיף? יהודי מת או מחבל שגרם לאונס וטבח למות? אחד מהם ימות, אבל רק אחד. מה אתה אומר? יש קומץ בישראל, יגיד לך ביבי מת, סנוח שיחיה. ואז אתה אומר לך לעצמך, איפה הגענו? לאיפה הגענו? אנשים פה, אתם יודעים, אני טוען, אין פה שמאל וימין. יש פה אוהבי תורה, שונאי תורה. אוהבי דת, שונאי דת. אז מישהי אתמול תקנה אותי, אמרה לי, אתה צודק, אבל יש לי משהו יותר חזק. אמרה, מה? אמרה, יש פה אנשים, אוהבי שלום, שונאי שלום. אנשים שרוצים מלחמה ולא רוצים מלחמה. והם לצערי, המדינה הזאת מחפשת רק סכסוכים, רק שנאה. וראינו כבר מה קרה בשנאה. הקדוש ברוך הוא המתין והמתין והם הגבירו, הגבירו, הגבירו. הרגיע אותנו בשביל העשירי. נרגענו. אבל עם ישראל זה עם ששוכח מהר. הנה עבר נגמר, כאילו לא היה. אנשים שכחו את הטבח, את האונס, את השריפת גופות, את הקריטת איברים. ופתאום היום כמה חודשים, הנה תכף אנחנו 5 חודשים. כאילו זה היה אתמול ושכחו. יוצאים להפגין, יוצאים לקלל, יוצאים לחסום כבישים, יוצאים לבזות, לא אוהבי שלום. וזה אומר את התורה הקדושה. מה הסימן של יהודי בעולם? אוהב שלום ורודף שלום. זה הסימן ליהדות. כשאתה רואה בן אדם שכל היום מחפש לסכסך בין אנשים, מחפש מלחמות, דע לך שהוא איבד את צלם היהדות שבו. למה? איך נקרא הקדוש ברוך הוא? מה השם של השם? שלום. שנאמר, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. לכן, קהל קדוש ואהוב שלי, חיפה היקרים, קודם כל יסוד גדול בעולם, עיקר עבודת השם בעולם. לפני שאתה שם את הכיפה ואתה מגדל זקן, כיפה זה 10 שקל. זקן זה אתה חוסך בכל מיני סכיני גילוח. בן פורת יוסף, לא צריך ללכת לספר, שיסדר לך, הוא גודל לבד, ישתבח שמך לעד. אומר דע לך, עיקר עבודת השם בסוף הימים, כמו בסוף תפילת 18, שהיא תפילת חי, שהיא תפילתו של האדם. אומר, הסוף התפילה מה? עושה שלום. גדול העושה שלום. לא מצאתי כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו בימים האלה. אני רוצה לראות ממכם מי מחפש שלום. מי אוהב שלום. מי רוצה שלום. מי רודף אחר השלום. שתדעו לכם, זה משהו שאני ממש ממש היה חשוב לי לגעת בו בפתיחת הדברים שלי. קודם כל להתחיל ממעלת השלום, ממעלת האחדות, שלא נהיה מפורדים, שלא נהיה פרודים חס ושלום. גם עכשיו אנחנו, בעזרת השם, פחות מחודש ימים, עלינו לטובה, שלום הרב, ברוכים הבאים הרב. עלינו לטובה, מקבלים את חג הפורים. כן, היינו ביום שישי האחרון, פורים קטן. אנחנו, בעזרת השם, ביום ראשון בערב, בעוד 4 שבועות, אנחנו נחגוג את חג הפורים. רבותיי, גם לפני פורים היו גזרות שמד. ואז הגיעה אסתר ויחדה את כולם ממרדכי, והייחוד הזה גרם למה? להצלת עם ישראל. שתדעו לכם, בית שאין בו שלום, אין בו שמחה. בית שאין בו שלום, אין בו שלווה. בית שאין בו אנשים שרוצים שלום ביחד, זה בית שמסכנים הביחד האלה שחיים ביחד, ואלה שהם הביאו ביחד אחריהם. זה הילדים הכי מסכנים בעולם, שרואים הורים שאין ביניהם שלום ואחווה. ילד שגודל עם הורים מסתדרים, הורים אוהבים, הורים מכבדים, הורים משלימים, הורים בשולם תמיד, זה ילד שאוטומטית בראש שלו הוא רודף שלום כל החיים. אבל ילד שגודל לבית, שאבא ואמא, כל היום חתול ועכבר, תום וג'רי, שונאים ואויבים, איך תרצה שהוא יהיה מאוהבים בחיים? לכן צריך לדעת יסוד גדול. מעלת השלום היא מעלה הגדולה ביותר, שיש בתורה, ובסוף הדורות מי שלמד קצת אבן שלמה של הגאון הקדוש מווילנה, הוא כותב על מעלת השלום, שזה אחד מסימני ערב רב, שאתה רואה אנשים שלא אוהבים שלום רבנו, הם מחפשים את המחלוקת, הם מחפשים את הסנאות,
הם מחפשים להסניע ולעשות תחכים, לעשות סכסוכים, שלא נהיה כאלה. זה נקודה ראשונה שרציתי מאוד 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 לגעת בשיעור שלי. קהל קדוש ויקר, אני יודע שפה איבדתם אבא, ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב שלי, ככה, על העניין של כיבוד הורים שמאוד יקר לליבי הנושא הזה. כולנו יודעים שלפני ראש השנה יש נוהגים, וטוב לישראל, מנהג טוב הוא ללמוד מסכת ראש השנה. כמו שטוב מחודש אדר עד חודש ניסן, מהפורים עד הפסח, נוהגים ללמוד כל הלכות פסח. אומר החזון איש הקדוש, דורון, תקשיב, אהוב שלי, תקשיב, דורון, תקשיב. אומר החזון איש הקדוש, אומר, כמו שיש עניין ללמוד ראש השנה לראש השנה ופסח לפסח, יש עניין ללמוד הלכות כיבוד אב ואם לפני שהולכים לאבא ואמא. שלא חס ושלום טיפול בכיבוד הורים, אומר החזון איש. כמו שאתה מוכן לחג ולשבת, אתה מוכן לחתונה, ככה תתכונן שאתה עומד לפגוש את אבא ואמא שלך. ככה אומר החזון איש הקדוש. הירושלמי כותב, מצוות כיבוד הורים, מצווה שנקראת החמורה שבכל המצוות שבחמורות. זו המצווה הכי חמורה, יותר מכל המצוות. לכן הגמרא בקידושין אומרת למד א', למה היא כל כך חמורה? יש בהלכה, כן, בשולחן ערוך יש ארבעה חלקים. באחד מהם מובא הלכות שותפות. יש דבר שנקרא הלכות שותפות. מה ההלכות לשותפים? מה מותר, מה אסור, איך עושים, מה עושים? סחר ומסחר וכל העניינים. איך מקבלים החלטה? הלכות שותפות. אומר הקדוש ברוך הוא, חלק מהלכות שותפות זה אם יש שניים, צריכים להסתדר שניים. אבל באדם, בכל אדם פה, יש שלושה שותפים. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. אומרת התורה, למה כיבוד הורים זה חמור שבחמורות? כי אם פגעת בשותפים שלי, פגעת בי. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה חיבדת את ההורים שלך, ולא חיבדת אותי, כבודם הוא כבודי. למה? אנחנו שלושה שותפים. הורים, כמה הם? שניים. הקדוש ברוך הוא אחד. בלכות שותפות שניים מול אחד, שלושתם חייבים. יעני, שניים החלטנו ויש אחד, הוא גם חייב, הוא שותף. יש פה רוב. אומר הקדוש ברוך הוא, כבודם יותר מכבודי, אומר רשבי בגמרא. הזוהר אומר, כבודם יותר מכבודי. שאם לא חיבדת אותם, הם שניים, לא יעזור לך כבודי. כי את שני השותפים שלא חיבדת, אז לא חיבדת אותי. אבל אם חיבדת אותם, אומר השם, גם חיבדת אותי. הקדוש ברוך הוא נותן יתרון לבני אדם, אבא ואמא, יותר מלעצמו. מה התנאי? חבד אותם, אומר השם. תעשה להם כבוד. אומר את הגמרא, ישב רב יוסף, רבי יוסף. ישב, אומר את הגמרא, ישב למד תורה. פתאום שומע טוק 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 טוק. אישה הולכת מרחוק. זיה והריח, אומרת הגמרא שם בפנים, בן יעקב מובן, היה מכיר את ריח אמו מרחוק ומזהה את הליכותיה, את הצעדים שלה מרחוק. מה עשה, אומרת הגמרא? נעמד. חיכה לאמא שלו ממרחק. עברה הבא, אמרה לו, יא בני, מה כפרה לך? איך אתה? נשקע אותו, הייתה ספרדיה, נשקע אותו, בן פורת יוסף. נישוקים וזה, חיבוקים. מה, רק אסיר אותך, אתה הכל בסדר? כן, חיים שלי הלכה. לא התיישב עד שלא יצא ולא נשמעו עקבותיה. התיישב, חזר ללמוד, פתאום חוזרת. עוד פעם נעמד. אמרה לו, אני רק רציתי לשאול אותך, אכלת כפרה? כן. יופי, חיים שלי, מה הלך? הלכה. אומרת הגמרא, ככה נהג רבי יוסף כל ימי חייו. שאיך שהיה שומע ומריח את פסיעותיה של אמא שלו, היה קם ולא מתיישב עד שהולכת. אומרת הגמרא, מי ראה את זה? רבי יוחנן הקדוש. רבי יוחנן מי היה? יתום מאבא ואמא. איך? אומרת הגמרא שרבי יוחנן התעברה אמא שלו, אבא שלו נפטר. ושאמא שלו ילדה אותו, היא נפטרה בלידה. הוא יתום מהיום הראשון היה רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, כשרואה אני את כיבוד ההורים של... של, ה, של, של הבחורים המתוקים האלה, של הקדושים האלה, של רבי יוסף ורבי טרפון, שרואה אני את זה,
כמה שמח אני שיתום אני. והשפה של הגמרא, ככה אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, אשרי מי שלא חמאן, אשרי מי שאין לו הורים, אשרי מי שהוא יתום. למה? שלא חס ושלום נפל בכיבוד הורים. כי לעשות כזה כיבוד הורים לא יודע מה הייתי עושה. ואם הייתי נופל בכיבוד הורים, בחיים לא הייתי רבי יוחנן. אני רבי יוחנן בזכות שלא פגעתי באבא ואמא. מי שפוגע באבא ואמא, לא יכול להגיע לגדולה. חבר'ה, מה שתי החגים? מה שני החגים הבאים? תגידו לי יותר מהר. פורים ופסח. פורים ופסח. הפור זה המזל. הפסח, כן? דגים. מזל דגים, מזל ניס... אנחנו אחר כך ניסן, נכון? יש לנו את אדר וניסן. אדר זה א', אלוקים דר, ניסן זה ניסים, היו ניסים. שימו לב, מתי יש שמחה, ססון ועיקר? מתי יש פורים ופסח? מתי יש שמחה וגאולה? מתי יש ניסים? מתי? פורים ופסח. מה משותף אליהם? שני אנשים. מי הם? מגילת אסתר. האגדה, מי כתב אותה? האגדה, השם של מי לא נמצא שם וכל האגדה שלו? משה רבנו. הוא לא כתוב באגדה מהענבה, וכל האגדה שייכת למשה רבנו. שימו לב, גאולה וניסים שייכים לשני אנשים, ששניהם גאלו את ישראל. אסתר גאלה אותנו מיד המן והחשברוש. משה גאל אותנו מיד פרעה ומצרים. הוציאנו מארץ מצרים, מבית עבדים. מה הקשר בין שניהם חוץ מזה שהם גאלו את ישראל? יודעים? כתב סופר, הבן של חתם סופר, אומר חידוש מטורף ומדהים. הוא אומר, אני אגיד לכם מה הקשר בין אסתר למשה. אל תגידו לי, נכדה שלו, אחיינית שלו, עזוב אותך חרטות. יש ביניהם קשר יותר עדוק מזה, מה? הקשר שלהם זה שאסתר, מי גידל אותה? דוד שלה, מרדכי. למה הוא גידל אותה? כי מתי שאבא של אסתר הכניס את אמא של אסתר להיריון, גם הוא נפטר בלילה, באותו לילה. הלך לישון בבוקר, לא התעורר. שאימא של אסתר ילדה אותה, בצאת, אומרת הגמרא, מסכת מגילה, בצאת אסתר מבטן אמה, נפטרה אימא שלה במקום. כמו רחל אמנו, לא זכה לראות את בנימין רגע אחד. על מה? על זה שפעם אחת פגע באבא שלה. עם הקלעימה, שרצתה לקחת לו את הטלוויזיה הזאת לפח, אמרה לו, אבא בלי אייפון, שוברה לו. אומרת הגמרא, נכון, לצודקת, לא צריך אייפון, לא צריך טלוויזיה, צודקת, זה לא מתאים. אבל פגעת באבא שלך, בשבילי זה מספיק. לא תאריך ימים. אפילו שאת רחל ממנו. אומרת הגמרא, אסתר, מה נולדה אז? בלי אבא ואמא, נכון? משה, מי גידל אותו? פרעה, מה אמר? כל הבן היהור. אז מי היה אבא של משה? אחד מארבע שלא חתם מעולם. אמרם אבי משה. אמרם גידל את משה? לא. יוכבת הצדיקה גידלה את משה? לא. מה אתה לומד? שאסתר לא גדלה עם אבא ואמא? משה לא גדל עם אבא ואמא? שניהם לא חטאו בכיבוד הורים, לכן זכו לגאול את ישראל. אם אתה לא פגעת באבא ואמא, יש לך זכות להיות גואל ישראל. אבל אם פגעת באבא ואמא, אתה לא יכול להיות גדול בישראל. לכן אומרת התורה, שלא יהיה קל בעיניך מצוות כיבוד הורים. שלא יהיה קל בעיניכם חיפה מצוות כיבוד הורים. וכל עוד כפרה עליכם יש לכם אבא ואמא חיים, תלכו אליהם, בקרו אותם, תנשקו אותם, תחבקו אותם, תקשיבו לי. יום אחד הם לא יהיו כאן. חיפה, יום אחד הם לא יהיו פה. ואי אפשר לדעת מתי היום הזה. היום אנשים מתפרקים ממחלות, מדום לב, מאירועים מוחיים. אתה לא יודע מתי יכול לבוא היום שאבא הלך לישון ולא קם בבוקר. שאמא שלך הלכה לישון ולא קמה. אל תפספסו את היום הזה. אתם לא יודעים מה קורה עוד שנייה במדינה הזאת, בעולם הזה, בזמן הזה. תנשקו להם את הידיים כל הזדמנות. תחבקו אותם בכל שנייה שיש לכם. יום אחד הם לא יהיו כאן. יום אחד אתם תיסעו בדרך, תראו גב דומה לשל אבא. אחד על אחד הגב של אבא. תשלם כל סכום להגיד הלוואי זה אבא שלי. אתה תיסע טיפה קדימה ואתה מסתכל על הפנים. זה לא אבא שלך. אתה יודע מה יקרה לך? יום אחד אתה תתגעגע לאבא הזה, לשיחה הזאת, לאהבה הזאת.
לאכפתיות הזאת שרק הוא דאג לך באמת. אל תדמיינו את עצמכם. בחיים אל תדמיינו את עצמכם. יש רק זוג אחד בעולם שאוהב אותנו באמת. יש רק שני אנשים שהכי אוהבים אותנו באמת. זה אבא ואמא. זה שניים שמוכנים לחיות למעננו, למות למעננו, להיקבר במקומנו. שלא תחשבו שיש עוד אנשים שמוכנים לזה. תזכרו את זה. נכון, לא כולם, לא כל ההורים הכי טובים, ולא כל ההורים מושלמים. אבל יש רוב ההורים, כמעט כולם של ההורים, שהם היחידים שלא בוגדים בילדים. גבר יכול לבגוד באישה. אישה יכולה לבגוד בגבר אפילו עם החבר הכי טוב שלו. אבל יש שניים שלא בוגדים אף פעם. זה אבא ואמא. לא טובים מזונות, ולא הולכים לבתי משפט, וגם לא ילשינו עליך ולא יצאו עד מדינה עליך אחרי 20 שנה. זה אבא ואמא שלך. לא יעזור לאף אחד כלום. לכן הגמרא אומרת שתאריך אותם שהם חיים. תכבד אותם בחיים. אם לא, תאריך אותם שהם מתים וזה יהיה מאוחר. תזכרו את זה. אני אומר לכם את זה מהלב שלי. מי שלא נוהג בכבוד של ההורים שלו, הוא מפספס לעצמו ומפספס להם. איזה צער שהורים גדלים ילדים, עושים הכל למענם. והם לא מחזירים להם את הכבוד הראוי להם. מסכנים אותם הורים. אל תצערו אותם. אל תצערו אותם. זה הדבר הכי חשוב בעולם, אנחנו לא מבינים את זה. לצערים מבינים את זה כבר שהם לא כאן. תכבדו אותם בכל הכוח שלכם. קהל קדוש, אספר לכם מעשה על מה זה אהבת אמא לילד. מה זה כיבוד הורים? אומרת הגמרא, רבי ישמעאל כהן גדול, היה תלמיד חכם עצום. אני אספר את זה ואני אסיים, בסדר? רבי ישמעאל כהן גדול, היה תלמיד חכם רב עצום בישראל. יום אחד, תבינו, תנא קדוש היה רבי ישמעאל כהן גדול. ויום אחד, אמא שלו מגיעה לכולל, לישיבה שלו. עומדת על הדוכן ואומרת לכולם, תפסיקו ללמוד. מה קרה, אמא? תעצרו! איפה הרב שלכם? כאילו הבן שלה, איפה הוא? לא הגיע היום, הבנו שהוא לא מרגיש טוב. הוא לא מרגיש טוב? זה כי אני מקפידה עליו. מקפידה עליו, אמא, מה קרה? כן, הוא לא מכבד אותי. כן, הוא לא עושה לי כבוד. וואו, לשמוע על רב כזה גדול? תנא אלוקי, לשמוע שהוא לא עושה כיבוד הורים? הוא מדבר על זה פה פעם בשבוע. אז הוא לא מעולם אחד, נאה דורש להם קיים, הוא לא מקיים את זה. לכו תדברו איתו, שיכבד אותי. בכתה. אחד קם לה, העיז ככה בקדושה לקום, אמר לה, אמא, כפרה עליך, מה הוא לא עושה בסדר? נדבר איתו. הוא לא עושה לי כבוד, מה הוא לא עושה לך? הוא לא יודע לכבד אותי. טוב, מה הוא לא מכבד אותך? תגידי, תסבירי, נדבר איתו. שהוא מגיע מהישיבה, מהכולל, מהלימוד, כן? הוא בא הביתה, כן? אני מחכה לו במדרגות, בפתח. נו, כל הכבוד, אמא. לא, מה כל הכבוד? נו, ותראות שם, מה קרה, אמא? ואני הבאתי לו גיגית, מביאה לו גיגית, מביאה לו שתי בקבוקים. אומרת לו, יבני, כפר עליך, שים נעליים בגיגית, שים את הרגליים בגיגית, שים. אומר לה, לא רוצה. אז הם אומרים לו, למה הוא לא רוצה? כי אני מבקש בנושאים רגליים, אני רוצה לשטוף לך את הרגליים. והוא לא נותן לה. הוא לא מכבד אותי. טוב, נדבר איתו שייתן לך לשטוף את הרגליים, זהו? לא, אני גם אומרת לו, אחר כך אני גם רוצה לנגב לך את הרגליים, לייבש לך את האצבעות ככה. והוא לא נותן לך? לא, הוא לא נותן לי. זהו, נדבר איתו, מה עוד? לא, אחר כך אני אומרת לו, אחרי שאני אשטוף ונגב לך את הרגליים, את המים אל תזרוק. אני רוצה את המים. ואז הם אומרים לה, למה צריך את המים? היא אומרת, אני אומרת לו שאני רוצה את המים לשים בבקבוקים בחזרה ולשתות אותם. אמרו לנו, מה את רוצה, אמא, מה? איך ילד ייתן לאמא לשטוף רגליים, לגב רגליים, ועוד לשתות הרגליים, המים, זה המים של הרגליים? לא מכובד, לא מכובד! אין בעיה, אז אתם לא יודעים מה זה כבוד של אמא, זה הלכה, בכתה. חזר יום אחרי רבי ישמעאל כהן גדול לישיבה, ספרים לו שאמא שלו הייתה אומר, לא, לא יעזור, אני לא אתן לה לשטוף לי את הרגליים, זה לא כבוד. אני אשטוף לה את שלה, היא לא תשתה את הרגליים, מה פתאום?
לא עברו ימים, נפלה למשכב לארז דווי, אומרת הגמרא. כל הישיבה באו לאמא שלהם ביתה, והוא יושב בוכה, לא דיברה מילה, חולה, גמורה, נותנים לה דקות, שעות אחרונות. נכנסו כל הישיבה, אמרה להם, מה אמרתי לכם? אני יום אחד, אני אמות מהילד הזה, הוא לא עושה לי כבוד. אמרו לה, מה את רוצה אבל? זה לא מכובד לקחת, לשטוף לילד הרגליים, ילד גדול, בחור צדיק. אמרה, אני, זה הכבוד שלי, שהבן שלו מת תורה, לנגב לו, לשטוף לו ולשתות. אמרו, טוב לפחות, אמרה לו, אם הוא לא ייתן לי, זה היום האחרון שלי. מה, מיד אומרת הגמרא, כפו עליו וציוו עליו, אם אתה רוצה לכבד את אמא שלך. מאה? עד היום חיבת אותה, בסדר, הבנו שאתה לא רוצה, אבל עכשיו הכבוד שלך, אליה, תן לה. אומרת לגמרה, הוריד את הראש וקיבל, מיד קמה מהמיטה, הורידה לו גרביים, שמה לו אותם בגיגית, שמה לו מים, שטפה לו את הרגליים, נגבה לו את הרגליים, לקחה בקבוק, שתתה, קמה לתחייה. חזרה לחיים. אמרה, אשריך שאתה מכבדני. אשריך שזיקית אותי, עכשיו אתה עושה לי כבוד. תראו מה זה אהבה של אמא לילד. מוכנה לשתות לך את המיץ של המים של הרגליים. כמה צריך להעריך את ההורים האלה? כמה צריך להעריך את ההורים האלה, חיפה, אהובים שלי? כמה צריך לקחת את ההורים שלנו, לשאת אותם על הידיים שלנו? אני לא יודע מי זאת עדן פה. את עדן. אני קודם כל רוצה להגיד לך תודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה שזיקיתם אותי. אני ככה ב-40 דקות שלנו פה ביחד, שעבר לי מאוד מהר. אני רוצה להגיד לך צדיקה, אחותי היקרה. אתם ביקשתם ממני לדבר על נושא האחדות. ואתם לא יודעים כמה הוא חשוב בישראל לדבר על אחדות. אני בכל מקום שלך מדבר על אחדות. על אהבת חינם. את יודעת מה זה אהבת חינם אמיתית? אהבת חינם מינימלית. זה לאהוב את מי שעושה לך טוב. יש סביבנו לא הרבה אנשים שעושים לנו טוב, תזכרי את זה. תזכרי את זה. אני לא רואה את העולם שחור. אני לצערי כבר רואה את העולם שחור פחם. אנשים, תסלחי לי, נהיו שחורים, נהיו מגעילים, נהיו חצופים, מזי פנים, כפויי טובה. היום שעושים לך משהו טוב, תזכרי אחותי. בודדים עושים טוב, ופעמים בודדות קורים דברים טובים. היום בעולם שלנו כבר טוב כמעט לא נמצא. טוב כמעט לא קורה. זה לא הדור המתוק הזה של פעם. המבוגרים שיושבים כאן, שאצלהם מובן מאליו היה טוב. אצלנו מובן מאליו בדור שלנו זה רע. זה דור של חוצפה, של עזי פנים. של אלף פעם תעשה לו טוב, פעם אחת לא עשית, הוא לא שוכח לך את הפעם אחת שלא עשית לו. זה אנשים שחיו ביחד 20 שנה, ולא הסתדרו אחרי 20 שנה מלכלכים אחד על השני. מלכלכים אחד את השני. זה דור שאיבדנו את הצפון. איך כתוב? מצפון תצא הרעה. אתם פה בחיפה, ראיתי, הבית זיקוק פה נמצא מתחתיכם, אמא לב ואבא לב. כן? היום היה פה ירותי מהלחם. תדעי לך, לא סתם כתוב מצפון תצא הרעה. זה הנביא מביא בתנך. מה זה מצפון? אותיות מצפון. מתי תצא הרעה על ישראל? שיגמר המצפון של ישראל. ורוצה לשמוע משהו? נגמר המצפון בישראל. לאנשים אין מצפון. אנשים עושים רע בלי לחשוב פעמיים. אנשים לא חושבים על מה, אין מצפון יותר. מצפון היה פעם. אנשים היו שוקלים צעדים. היה לו מצפון, היה לו רגשות אשם, היה לו חמלה. היום אין חמלה. אנשי אמונה עבדו. חוצפאי יסגה. בני הדור כפני הכלב. הכלב יותר נאמן מבני אדם. כלב, אתה עושה לו פעם אחת טובה, הוא שומר עליך. אם מישהו יבוא לפרוץ על... הוא ימות למענך. אדם, אתה יכול להכיל אותו 20 שנה בבית. ובסוף תגלה שהוא זה שהולך עם אשתך. הכלב לא יעז. בן אדם 150 קילו מעז. איך עצוב. תזכרי, אם יש סביבך אנשים טובים, אחותי היקרה, תשמרי עליהם. אם יש לך אנשים שדעת שבאמת אוהבים אותך, איך הם אוהבים אותך? לא במילים. עושים למענך. דואגים לך. לא רק בגשמי קונים לך, אלא ממה שיש להם נותנים לך. אחד יש לו פחות, אחד יותר. עדת איך בוחנים אהבה, ערך, לא מחיר. ת,
תראי את הערך שהוא מעריך אותך. לא בכמה הוא קנה לך. בכמה קנה לך אולי יש לו. לא, זה לא אומר שהוא אוהב אותך. אוהב אותך זה כמה הוא מעריך אותך. תזכרי את זה. תהיי עם אנשים, לא שהם עשירים. תהיי עם אנשים שהם שמחים אותך. עשירות לא משמחת. אבל שמחה היא מעשירה. מי שלא משמח אותך, אל תהיי שם. מי שלא עושה לך שמחה, אל תישארי שם. מי שלא עושה לך כיף ושמח, אל תהיי שם. אין זמן בחיים להיות עצוב, תזכרי את זה. החיים קצרים. אנחנו לא חיים פעם אחת, מתים פעם אחת. אבל חיים כל יום מחדש. ובחיים האלה כל יום מחדש, תזכרי. אין זמן להיות עם פרצוף חמוץ. ואם מישהו מחמיץ לך פנים ומעציב אותך, אחורה פנה. אצלנו אומרים דסוידניה. להתראות. תאריכו טוב. אם יש לכם טוב, שמרו עליו. אם יש לכם טוב, תאריכו אותו. אם יש לכם טוב, תטיבו איתו. כי היום טוב, לא מובן מאליו. היום מורים טובים, לא מובן מאליו. שמרו עליהם. תשמרו אחד על השני. שבמשפחה הזאת, תמיד תהיה השמחה והססון עיקר. שהמשפחה הזאת תמיד תהיה אחדות, שלום ורעות. שתמיד תשמרו אחד על השני. תאריכו אחד את השני. שכמו שדיברנו בשיעור כאן, תכבדו אחד את השני. ואם אתם רוצים לקרוא למישהו צדיק במשפחה הזו, אל תבדקו איזה מגבעת יש לו, כמה עלתה לו, ולא מה אורך הזקן שלו, ולא מה מידת הז'קט שלו. לא. מדידה של מי הוא צדיק, זה כמה הוא אוהב שלום ורודף שלום. כמה הוא רוצה שכולם יהיו מאוחדים ולא מופרדים. כמה הוא רוצה שכולם יהיו ביחד ולא לחוד. זה מעשה אסתר ומרדכי. בוא ניקח את העם המפורד הזה, המפוזר הזה. בוא נאחד אותם. כי אם נאחד אותם, לא אמן, לא אלף אמנים. ולא אחש וראש, ולא ראש נחש. אף אחד לא יכול על עם ישראל מאוחד. אף אחד גם לא יכול על זוג מאוחד. אף אחד לא יכול על אחים מאוחדים, אף אחד לא יכול על משפחה מאוחדת. אף אחד לא יכול, לא עין הרע, לא כישופים, לא קשקושים ולא פשפושים. כלום. אם אתם מאוחדים, יש השם שם. ואם השם שם, אף אחד לא יכול עליכם. אם הזוג מאוחד, אף אחד לא יכול להפריד ביניהם. אם הזוג לא מאוחד, הם ייפרדו. אם האחים ביחד, לנצח הם יהיו ביחד, יצליחו. אבל אם הם ייפרדו, הם אף פעם לא יצליחו. כי יש הבדל בין ללכת רחוק לבין ללכת מהר. תזכרי את זה. ללכת רחוק זה בתנאי שהולכים ביחד. ללכת מהר, כנראה שאנשים הולכים שם לבד. לבד זה מהר. רחוק זה ביחד. שתלכו רחוק. ובעזרת השם תשארו תמיד ביחד. שאף פעם לא יעמוד ביניכם שום ויכוח, שום נושא, שום דבר. תהיו מאלה שמבטרים אחד למען השני. שמחים בטוב אחד של השני. שמחה ואהבה לא בודקים שיש שמחה. שמחה ואהבה בודקים שרע. נכון? את זה כולכם יודעים? אז כולנו פה טועים. לימדו אותנו מתי בודקים חברות שרע לך. מתי בודקים שאוהבים אותך שלא טוב לך. זה נכון, אבל לא נכון מספיק. כי יותר בודקים אנשים... מתי שטוב לי, בוא נראה אם טוב לך שטוב לי. בעצב שלי, אתה לא יכול להיות עצוב. אתה גם לא מקנה בי. אף אחד לא מקנה בעצב של חבר שלו. אף אחד לא קנה איש שעצוב למישהו. הוא ההפך, מתנחם שוואו, טוב שאצלו ולא אצלי. בוחנים חברים, אומר רבנו בחיה, שטוב לי. עכשיו ששמח לי, בוא נראה אם אתה שמח. עכשיו שאני חוגג אירוע פעם חמישית בארבע שנים. בוא נראה אם אתה שמח, או שאתה אומר, יאללה, נמאסתי כבר, נמאסתי. כל שנה מעטפה, כל שנה אירוע, נשבר לי כבר, נשבר לי. קצת הפסקה, קצת הפסקה. חבל שאנו חברים. חבר שלך קנה אוטו שלישי, יש לו שני רכבים, קנה אוטו שלישי. ואתה לא אומר לו, למה, מה, מאיפה? אתה אומר לו, כפר עליך, הלוואי, ביאו לך 10 רכבים, כפר עליך. קנית רכב, אני מדליק מנגל. למה אתה מדליק מנגל? כי אתה קנית רכב? כאילו אני קניתי. זה חברות אמיתית. אם יש לכם כאלה, אף פעם אל תיפרדו מהם. אתם יודעים בדרך כלל מי כאלה יחידים?
אבא ואמא. שהבן שלו קונה, רוכש, כונס, אבא גאה ושמח. מי עוד כמו הם גאים ושמחים? תבדקו אתם בחיים. לא תמצאו הרבה אנשים. לכן על הזוג הורים האלה, אל תוותרו בחיים. אף פעם. איך עוד נשקו אותם? אם הם פה, תחבקו אותם. אנחנו לא יודעים מחר הבוקר מי יהיו כאן. ולצערי, אני אומר לכם לסיום, אנשים נזכרים בהורים שהם כבר טמונים עמוק באדמה. הם רוצים לחבק אותם, שיש כבר שיש. אל תפספסו את זה. לכו תאהבו אותם עכשיו שהם כאן. והקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו. לאהוב אותם תמיד. לכבד אותם תמיד. לנהוג בהם בכבוד. עדן, אני מודה לך שהזמנתם אותי. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. היה לי את ה-45 דקות הכי, הכי, הכי מתוקות שהיה לי בתקופה האחרונה. היה לי כיף איתכם בהזכרה פה של האבא. שבעזרת השם יתברך, ניפגש רק בשמחות. תדעו בשורות טובות וישועות. ושתמיד, תמיד, תמיד נעשה אחד לשני כבוד, וניתן אחד לשני אהבה. ברוכים תהיו בכל הברכות. קהל קדוש ויקר, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.